ובכן רבותיי, מי לא נמאס לו מקילוף השום עם הסכין שלוקח כל כך הרבה זמן? נמצא פתרון המדהים. ניקח את כל ראש השום, נפתח את המיקרו, נשים בפנים שלם, נסגור 20 שניות, סטארט. סוף. נפתח את הדלת, נוציא את הגברת מהמיקרו, נבוא למקום הקילוף, וראה איזה פלא, אני פשוט עם יד אחד מחזיק את המצלמה, פעם אחת יד אחת, זה לוקח שניות, כמה שניות הכל מתקלף. פשוט לוחצים על הראש ומתקלף. מה אתם אומרים? מ20 שניות מיקרו, 4 שניות קילוף, ישר לדגים.